שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שישי ה-22 לאפריל 2016. פסח שמח, ירח מלא בעקרב שמח, חג שמח. אז באמת יום עם המון המון אנרגיה, אנרגיה של חג, אנרגיה של פסח, אנרגיה של ירח מלא בעקרב, יום שהוא שיא אנרגטי של החודש, הוא יום מאוד טרנספורמטיבי באנרגיה שלו, הוא יום מאוד מיוחד באנרגיה שלו, וחשוב מאוד היום שאנחנו ניקח את היום הזה כיום שהוא יום של טרנספורמציה אישית, של גדילה אישית, של השתנות לטובה, לא יום של דרמה, לא יום של להיתקע בתוך הלחץ, בתוך הפרנויה או שלנו או של אחרים מסביבנו. הדרך לעבור את היום הזה, זה להיות כמה שיותר מכילים, כמה שיותר מאכלסים, לעזור ולסייע לאנשים לחוצים סביבנו, אוקיי? וממש למצוא את הכוח שלנו להבין כמה אנחנו עוצמתיים כתוצאה מזה. זה מתחזק גם עם ה-150 לקרס שיש היום בשמיים. עוד פעם, רוצים עזרה מאיתנו, שאלה כמה אנחנו יכולים להעניק. זוויות לא כל כך קלות לדרקונים בצהריים, 135 חירון. אבל הלילה, הלילה יכול להיות מאוד נעים עם משולש לנפטון. ונוס, כוכב מערכות היחסים, הסיפוק והכספים שלנו, נמצא כבר על אורנוס, זמן של התחדשות, זמן של שינוי, זמן של שדרוג, לעשות את זה בצורה נכונה וטובה. שיהיה לכולנו חג שמח! תודה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר. כאן בועז פיילר, להתראות.